שבבערב מתארגנת אל הרחוב יוצאת למורן שוב מתקשרת כמעט שכחתי את הראש שלי נמצא כבר במקום ממש רחוק מכאן ואתה מסמס לי שהיום עובדים ברמת גן אל הדירה חוזרת צריכה להתארגן ופתאום אני נזכרת שלא עשיתי פן הראש שלי נמצא עמוק עמוק בתוך הבלגן שתי דקות ביד צי הערב בטיבול בזמן צפון למורן שום מחייגת עונה המשיבון וסליחה לא זמינה אולי תשאירו הודעה שתי דקות ביד ממשיכה תחגיג